מפחיד אותי הלבד הזה עכשיו. תשמעי, אני לא רגילה לזה. אני רגילה ממערכת למערכת. פתאום אני מרגישה את עצמי לבד עכשיו, והיום תדעי לך שהימים האלה מוזרים לי. מפחיד אותי שכאילו לבוא לבית ריק, לא לך עם מי לדבר, או פתאום שקשה לך, אין לך עם מי לחלוג. זה הכי קשה. זה קשה לך מחשבתית. כן, אבל אני לך מה הקטע? כשאני חושבת על זה, ואז אני חושבת, נגיד, על המערכת יחסים שהייתה לי האחרונה, אני הגעתי למקום שלא יכולתי לשים את הראש ולחלוק. אז למה אני צריכה את זה? ככה או ככה אני לבד. ואז הרגשתי שאני לבד שם גם. זה מה שאת לא מבינה, שכמה שנראה שאת ביחד, את בעצם נורא לבד. את כאילו יש לך מישהו לידך, את אפורה טובה לך, אבל בתכלס את לבד. אז בית אפורה. אני שמחה שיצאת, תדעי לך. אני לא שמחה שזה ככה נסתיים, אבל אני שמחה שיצאת, כי אולי סוף סוף את עושה משהו לאדמן עצמך. משהו למען אביבה, וזה דבר, צעד ראשון באמת. כמה שזה קשה לך, אבל את צריכה אולי את הזמן רק לעשות לאביבה. ובאמת, אני חושבת שתפתי את עצמך. זה עכשיו פשוט להסתכל על החיים ולהתחיל לחיות, כאילו להיות אדון לעצמי, להמשיך את מלחמת ההישרדות. לא, לא, לא הישרדות. אני אלופה בלשרוד. לא, לא הישרדות. להיות לבד. לא לפחד להיות לבד. זו עוצמה ענקית, תדעי לך. לא לבכות. קצת.